שלום לכל הילדים, איזה כיף שאתם חזרתם למנועות פרק. היום אני רוצה להתחיל את הפרק במשהו מיוחד, בסיפור קצר. דדי, אתה רוצה לשמוע סיפור? כן. כן? אבל זה לא סתם סיפור, זה סיפור עם דברים שהכנתי. אז דבר ראשון, הכנתי פה מין משהו שנראה כמו אמבטיה כזאת, אתם רואים? כן. דדי, אתה רואה את זה? כן. נראה כמו, יש פה שטיחון, שטיחון של אמבטיה. יש פה כאילו סוג של בועות כאלו, זה נראה כמו בועות? לא. פחות או יותר, קצת, כמו בועות של אמבטיה. והעריכים של האמבטיה עשיתי. ויש פה ברז קטן. ואתה יודע ממה זה, יהודה? מה? טוב, האמת שיש פה קרטון וכלי. זה הכל מכלי, ובפנים זה... זה מין דבק חם כזה שיראה חזק. וזאת האמבטיה שלנו. אתה יודע למה הכנתי אמבטיה? למה? כי הסיפור שלנו על ילד. שלא אוהב להתקלח? שלא אוהב להתקלח. אבל אמא שלו אמר לו, אבל אתה צריך להתקלח. והוא לא אוהב להתקלח. אז אתם מכירים ילדים כאלו שלא אוהבים להתקלח מאוד? אז זה הילד שלנו, קוראים לו יוסי. ויוסי הוא ממש ממש לא רצה להתקלח. ואמא שלו אמר לו, אבל תיכנס, תתקלח. ניסתה לשכנע אותו, להגיד לו מה הוא יקבל, איזה טוב זה יהיה, איך זה בריא. כלום, הוא לא רצה. לא רצה להתקלח. אתה רואה את יוסי? כן. ויוסי החליט הוא לא יכנס למקלחת. אבל אמא שלו, היה לה רעיון. אתה יודע מה היא רצתה לעשות? מה? היא אמרה לו, אם אתה תיכנס למקלחת, אז פתאום יהיה שם משהו מטורף, משהו מדהים במקלחת. הכל יהפוך להיות סיפור אמיתי בתוך המקלחת. הוא אמר, איזה סיפור, אמא? אתה יודע מה, מה קרה? אז אמא שלו זרקה לו מין אות א' כזאת. אתה רואה את האות א' הזאת? האות א' הזאת היא קטנה, קטנה, קטנה. נכון שעשית אותה ממש פציפיצית? כן. כי זה קטן פה בסיפור. והאות הקטנה הזאת היא מהדברים האלה שנדבקים על הקיר. יש, אצלנו אין דבר כזה, אבל כשאני הייתי קטן, היו כל אותיות שהיית יכול לדביק אותם בקיר עם מים. והיא זרקה לו את זה לתוך המים, לתוך האמבטיה. מה לא? אתה רוצה עוד משהו? היא הביאה לו צפרדיה כזאת שזזה במים. אתה מכיר את הצפרדיה שעושים והיא זזה במים? אז היא שמה לו, זרקה לו את זה למים. ואתה יודע מה קרה? הוא נכנס לאמבטיה. ופתאום כל הדברים הקטנטנים האלו שהיו, הפכו להיות ענקיים. ופתאום הוא שמע בתוך המים קול כזה. אתה יודע מה זה היה? דג. אתם יודעים מה זה היה? דג. זה דג, אבל הוא כבר לא קטן. הוא הפך להיות דג אנקיסטי. בגודל שלו, אני כזה עודף אחריי. ניסה לברוח, במקלחת. הוא נראה דם, הוא עודף אחריו במקלחת, אבל זה הפך להיות הכל ענק. ואז פתאום הדף הזה, מה אני עושה? איך אני בורח ממנו? ואתה יודע מה קרה? היה שם סבון קטן, נכון? אמא גם היה לה סבון קטן. אז הסבון הקטן הזה פתאום הפך להיות... סבון אנקיסטי. והסבון האנקיסטי הזה, הוא תפס אותו, ככה, והתחיל לשחות. וואה, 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 וואה. התחיל לשחות, והדג אחריו. וואה, כאילו הדג עודף אחריי! הדג עודף אחריי! ומה עושים? הוא אמר, רגע, רגע, אני צריך... הסבון עוד מעט יהיה נמס. אני אפול לתוך המים בחזרה, והדג יתפוס אותי, מה יקרה? אז אתה יודע פתאום? עבר שם הצפרדיה, אתה זוכר את הצפרדיה הקטנה? כן. אז היא הפכה להיות גדולה. תגידי, אתה חושב שזה מהחנות הצפרדיה הזאת? לא. לא, נכון, ממה זה? פיסלת. פיסלתי? זה נכון, זה גם מקלי. אז, אבל איך זה נראה ככה מבריק? אתה רואה שזה נראה קצת מבריק? כן. אז זה מבריק בגלל ששמתי על זה לק מיוחדת, אחרי שזה התייבש שמתי על זה לק, כן. אז זה הפך להיות מבריק. אז הוא קפץ ישר על הצפרדיה, והצפרדיה, הוא כיוון אותה ככה בדבר הזה שיש לה פה. יש לה כזה כמו כאילו מכוונים את זה, ככה ו... ואז היא התחילה לזוז מהר. אבל הדג עדיין רדף אחריהם. הוא רדף אחריהם, הוא רדף אחריהם, כמעט הוא תופס את הדג. מה עושים? ו... אתה יודע מה אמר? אני... אל תדאג. אנחנו נצליח לברוח מהדג. ועד שהם הגיעו למקום ששם כבר לא היה איפה לזוז, היה שם מפל אנקיסטי. אתה יודע מה זה המפל הזה? מה? זה נראה כמו פופקורן, אבל זה לא פופקורן. אתה רוצה לטעום? מה פתאום? זה לא פופקורן, מה פתאום? לא, לא. זה
כאילו עשיתי שזה מפל של סבון ובועות סבון וזה, שאתה יודע מה זה? כאילו זה הברז. הברז שבאמבט ישן הוא נראה קטן, אז עשיתי אותו כאילו נראה בגדול. ואז מלא מלא מים כאילו יוצאים למטה, קצף כזה וקצף, ואז הוא אומר, יואו, איך אני עולה למעלה? איך אני מגיע לקצה של זה? ואתה יודע, הוא אמר, אני לא אצליח נראה לי להגיע עד למעלה, אבל יש לי חבר שכן יצליח. אתה יודע מי זה החבר שלו? חבר שלו, הוא עזר לו מאוד. אתה יודע מי זה? הברווז. הברווז. הברווז הוא היה החבר הכי הכי גדול שלו. אתה יודע שהברווז הזה גם מקלי? כן. כן, הוא גם מקלי. והברווז ניסה. אבל לא הצליח. ניסה. אבל הוא לא ויתר. עד שהגיע למעלה, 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 למעלה. והופה. הוא יצא מהסיפור. ואתה יודע מה קרה? מה? בינתיים, הוא כבר התקלח. והוא יצא מהסיפור, אמא שלו אומרת, זהו, נגמר הסיפור. מה? איך נגמר? אבל היה לי כיף. אני רוצה עוד פעם להתקלח. מה זה? אני חייב לחזור למקלחת, לראות קצת מהסיפור. אבל נגמר, כבר הגיע הזמן להתלבש ולישון. אז זה היה סיפור קצר שרציתי לספר לך, שאני אספר אותו גם בבתי ספר ובגנים, עם הברווז הקטן. ובמקרה הזה הוא גדול, נכון? כן. ואני רוצה עכשיו גם להראות לילדים איך אנחנו יכולים בעצמנו גם כן יש להכין... יש לי שאלה. מה? כמה ימים לקח לך לבנות את זה? כמה ימים לקח לי לבנות את זה? כן. זה לא לוקח הרבה זמן לבנות את זה, זה לוקח אפילו קצת זמן לבנות את זה. אבל בשביל שזה יהיה קשה, אתה רואה? הכלי הוא קשה. אם אני דופק אותו ככה, הוא לא קשה כמו אבן, הוא יכול עדיין להישבר. אבל הוא לא נשבר כמו פלסטלינה, אתה רואה? ובשביל שזה יהיה קשה, זה לוקח כמה ימים בשביל שזה יתקשה ממש, בגודל כזה. אבל אם הייתי עושה משהו בגודל קטן, אז זה לא היה, זה היה לוקח פחות זמן להתקשה. אבל זה לא קשה לבנות את זה. אפילו, אני רוצה שגם הילדים בבית יבנו גם כזה. מה אתה אומר? הם יכולים לבנות כזה? כן. בטח שהם יכולים לבנות את זה. אתם רוצים לבנות את זה? ואיך עשית את זה ככה? אז עכשיו אנחנו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז איזה צבעים אנחנו צריכים, יהודדי? צהוב. צהוב, נכון. כתום. וכתום. אתה יודע איך אנחנו מכינים צבע כתום? כן. אז יש לנו צהוב. ואדום. ואדום, נכון. אנחנו צריכים גם אדום בשביל הכתום. אבל קצת אדום או הרבה אדום? הרבה. לא, הרבה אדום. יצא לנו אדום מאוד מאוד חזק. ואז זה לא יצא כתום. אנחנו צריכים קצת פחות אדום ויותר צהוב. אז איזה חלקים אנחנו צריכים? יודעת, תסתכל. חלק, כל הילדים תראו. אנחנו צריכים חלק גדול לגוף שלו, וחלק קטן לראש שלו. תלבט לי חלקים. מה זה? תלבט החלקים. הנה, זה החלקים שלך, זה החלקים שלי. חכה, חכה, אנחנו עושים ביחד. וזה גם אצלי, חלק גדול לגוף וחלק קטן לראש. והאדום עם הצהוב, ואנחנו לא צריכים הרבה הרבה אדום. אנחנו צריכים קצת שזה שיצא כתום, ואני מערבב את זה. וואט שאפ אפ. אני לש ולש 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 ולש. וויפ, ועוד קצת, וויפ, ועוד קצת, ונהיה לי כתום. נכון שזה כתום? כן. יופי, מצוין. אולי יש פה, אני רואה שעדיין נשאר לי פה עוד קצת צבע להרבה, והנה. זהו, זה הצבע שצריך. ככה. אני רואה שאתה כבר ישר בונה, יפה מאוד, אבל יש, אני רוצה לראות לך איך אני עושה את זה. אתה רוצה לראות איך אני גם עושה? כל הילדים. אנחנו תמיד מתחילים באיזה צורה? נכון. עיגול. בעיגול. יפה מאוד. אז אנחנו מתחילים בעיגול. אנחנו מגלגלים על כף היד, וקודם שיהיה לנו עיגול מושלם. ככה בא לעשות. כן, פחות או יותר. טוב. ועוד עיגול קטן לראש. את הראש אנחנו משאירים כעיגול, ויפה מאוד. אני רוצה, רגע, רגע, רגע. אני רוצה עכשיו אצלי לעשות זנב, אני מגלגל את זה בקצה, וכשאני מגלגל את זה בקצה, אני מעמיד את זה ככה. אני לא משאיר ככה, אני מגלגל את זה שיהיה הזנב כלפי מעלה. ואז אני שם את הראש ככה. ויש לי בעצם את הזנב, את הראש ואת הגוף. אלה הביא לי את החתיכות של צהוב קטנות. את החתיכות של הכתום אתה מתכוון, נכון? אין. אז אנחנו צריכים חתיכה קטנה של מקור. כך, זו חתיכה קטנה של מקור. אנחנו לא צריכים יותר מזה. את השאר אנחנו נשאיר לאחר כך.
אז המקור, אני מתחיל בעיגול, ואני עושה לו, לעיגול שלי, סקוש! ומועך. יופי. וכשמעכתי, אני פשוט מחבר לעיגול. זהו. ויש לי קורפת הברווז, נכון? לא, את הסוף. מה חסר לי? עיניים. אז בואו נעשה עיניים. אנחנו צריכים צבע שחור, נכון? אנחנו צריכים צבע גם. איזה צבע? לבן. לבן, נכון. כך תעשה לו עיגולים קטנים לעיניים. אנחנו עושים רק שני עיגולים. אתה רואה את העיגול? כן. ככה. ועושים קצת. סקווש! אבא, אבל תביא שחור. אני אביא שחור. עוד רגע, קודם תעשה את הלבן. בסדר. ואני אשם צד אחד, צד שני, ואז יש לי בעצם עיניים כבר, את ההתחלה של העיניים. ואני רוצה גם לעשות שחור בעיניים. השחור, אני עושה שני עיגולים קטנים בצבע שחור, ממש קטנים, ולא צריך יותר מדי גדולים, אנחנו מועכים אותם, אז זה גדל. אני משתדל לשים את זה בכיוון האמצע של העין. אבא. שזה יראה יותר חמור. קצת נהרס לי. קצת נהרס לך? כן. וואו, כי כמה לקחת שחור? מה זה? כמה שחור לקחת? אתה לקחת ממש מלא שחור. אנחנו, כל הילדים, אנחנו לא לוקחים כמות גדולה של שחור, זה עדיין יכול להיות חמוד. אבל אנחנו תמיד עושים הכל בקטן, אז אני מוציא לו את זה. אם קרה לכם דבר כזה, לא קרה כלום, פשוט מוציאים את החומר, תולשים אותו, אני עושה ככה, תולש, ואז על זה אני שם לבן חדש. אז אתה תעשה עין חדשה לבנה, והפעם את השחור תעשה יותר קטן, נכון? אז תעשה לי את זה בינתיים. אז אני אשים לך את העין החדשה. תעשה לי את זה חתיכות. ואני אעשה לך חתיכה קטנה, ועוד חתיכה קטנה של עין. הנה. ותחבר אותם. ומי שרוצה לעשות את זה ממש ממש חמוד, יכול להוסיף חתיכה לבנה שהיא בכלל פיצית, קטנטנה מאוד. אבא, תביא לי. על השחור. תביא לי. וזה יהפוך את זה להיות יותר חמוד. טוב, אני חושב שסיימנו עם הברווז, נכון? אז יצא לנו זה של יהודה, נכון? כן. וזה שלי. ועכשיו, אתה רוצה שנכין אפרוח? כן. אפרוח הוא גם בצבע צהוב. אבל זה. אבל אנחנו, מה? בלי הכל. בלי קליפה? בלי. אני הכנתי אפרוח עם קליפה, ויהודה אומר שהוא לא רוצה להכין עם קליפה. אז זה בסדר גמור. מי שרוצה יכול להוסיף כל דבר שהוא רוצה לדברים שלו, לאפרוחים שלו. אז אני לוקח צהוב, ואני רוצה להרבב אותו עם לבן, בגלל שאני רוצה שהאפרוח יהיה לו צבע צהוב בהיר. תביא לי קצת מהלבן הזה, ואני רוצה שקצת תלוש. כך תגלגל את זה, אתה יכול תלוש את זה, ככה. אני מזכיר לכל הילדים, אנחנו לא לשים חזק מדי, כדי שלא ידבק לנו לאצבעות. הנה. כן. ללוש, תלוש עוד ללוש. יופי. הנה. אני רוצה עכשיו שתעבור לעשות את הצורות. לשתי. לשתה, זה נראה כאילו שזה נקרא לך. אני מעביר את זה באצבעות, עד שזה צבע עריכה. אשים את זה גם שמה. אני אשים את זה. במקום אחר. אני רוצה להראות מה ההבדל בין צהוב הקודם לצהוב הזה. הוא קצת יותר בהיר. אתה רואה שזה קצת יותר כאב וזה קצת יותר בהיר? אנחנו מתחילים. אנחנו עושים עיגול, ואחרי שיש לי עיגול, אני מגלגל את זה בקצה, ואז נוצרת לי צורת ביצה כזאת קטנה. אני רוצה שזה יהיה שמנמן, זה חמוד שזה שמנמן. השלב הבא, אני עושה עיגולים קטנים. אז עשינו צורת ביצה, עשינו עיגולים קטנים, ואת העיגולים הקטנים אנחנו מגלגלים בקצוות. ואנחנו יוצרים בעצם צורות טיפה קטנות. ויש לו את הידיים. ועכשיו אנחנו רוצים לעשות לו את הרגליים ואת המקור, נכון? אז אני רוצה להראות לך. אני אצלי עשיתי עיגולים קטנים לרגליים בצבע כתום. אתה רוצה גם? כן. אז כך, תעשה עיגולים קטנים. אנחנו עושים עיגולים קטנים בצבע כתום. ואחרי שעושים את העיגולים, אנחנו עושים... קושי. מועכים קצת, שמים אחד פה. הנה ככה. אחד פה. הנה. והוא כבר יכול לעמוד עם הרגליים, והוא נראה ככה, חמוד. עכשיו, נפל. עכשיו אני רוצה לעשות לו גם עיגול קטן, ולגלגל את העיגול הזה קצת בקצה, שיהיה המקור שלו.
שיהיה לו צורה כזאת של ביצה. גמרתי. ואני חיברתי את זה באמצע. זה המקור שלו. גמרתי. אתה עשית? עכשיו בוא תעשה לו גם מקור, תעשה לו עיגול קטן למקור. ואצלו אנחנו באמת נעשה עיניים שחורות, ועל השחור נעשה קצת לבן. אני עושה שני עיגולים שחורים. אבל אתה יכול לעשות לי את זה משולש קטן? את מה? את זה. אתה פשוט מגלגל בקצה קצת. יופי. וזה עיגולים לעיניים. תחבר את העיניים שלך. ואחרי העיגולים לעיניים, אני קודם כל מחבר אותם. תופס אותם בעדינות. שם אחד פה. פאץ'. שם עוד אחד בצד השני. פאץ'. ויש לי כבר את, את העיניים עם, עם המקור. אבא. אבל אני עושה את זה קצת יותר חמוד עם לבן בעיניים. מה קרה? נדבק לך קצת? כן. לא נורא, זה עדיין נראה חמוד. כך, תעשה לו עיגולים לבנים קטנים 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 בתוך העיניים. גם אני אעשה לשלי עיגולים קטנטנים לבנים בתוך העיניים שזה יהיה עוד יותר חמוד. גמרתי. ככה. אתה סיימת? יצא לך ממש חמוד הרפרוך הקטן שלך. אבל תשמיד לי שמה. רגע, אני רוצה... אבל אני רוצה בעצם שתדביק לי את זה לשני. עוד מעט. לא. עשיתי את האפרוח. מי שרוצה לעצור בזה, ושיהיה לו פשוט אפרוח קטן עם פרצוף, זה מצוין. אבל אפשר גם לעשות לזה, כאילו הוא בוקע מהביצה. אני רוצה לעשות לשלי שהוא בוקע מהביצה, יודע לי. זה בסדר שאני אעשה לשלי? טוב. טוב. אז איך אני עושה את זה? אני עושה... מתחיל בעיגול, מגלגל את זה, ואחרי שאני מגלגל את זה, יש לי כבר עיגול כזה, יפה. אני שם אצבע בפנים, או אגודל בפנים, ועושה קערה קטנה. אז איך אני עושה את זה? אני מחזיק עם האגודל, תופח עם האצבע, ועם האצבעות האלו אני פשוט מסובב. ואז זה נפתח לי, זה הופך להיות כמו קערה כזאת, ו-הופ-הופ-הופ-הופ-הופ-הופ-הופ, ויש לי קערה כזאת. השלב הבא, להראות כאילו שזה באמת ביצה, ולא סתם איזה עיגול פתוח כמו קערה, אז אני בעצם... צובט פה קצת, צובט. אחרי שצבטתי את זה, אני עובר על זה עוד פעם עם האצבע, כדי להחליק את זה, שזה יהיה קצת יותר חלק, שיראה יותר יפה. ויש לי כאילו את הביצה, כאילו את הביצה שהוא בקע ממתוכה, ואני שם לו את זה על הראש, או מתחת לרגליים, איך שרוצים. אני שם לו את זה על הראש ככה, לא עד הסוף, כדי שיראה כאילו שזה קצת עדיין רופף כזה. וזהו, מבחינתי, האפרוח בקע מהביצה. אז יודדי, האפרוח שלי חמוד? כן. כן, נכון. והיה קל ליצור אותו, נכון? כן. אתה זוכר את הסיפור? כן. זוכר על הילד שהוא בעצם לא רצה להתקלח? כן. ואז פתאום זה הפך להיות דבר אנקיסטי כזה שלקח אותו לסיפור שלם בתוך האמבטיה? כן. כן. אז זה הברווז שלי. נכון? וזה האפרוח שלי. כן. אני אחבר אותם גם, אני יאללה, אני אחבר אותם גם, שיהיו אחד ליד השני, חברים. ו... גם שלי. זה שלך, מה שאתה הכנת, אני אחבר אותם, אחד ליד השני ככה? וואו! כן. כן? כמו שאתה קופץ על אח שלך, כן, אח שלך קופץ עליך. כן. וואו! שני אחים כאלו, חברים. טוב, והכנו היום בעצם כמה דמויות חמודות, הכנו גם את הברווז, וגם את האפרוח בקלי קלות. זה דורש בעיקר צורה של עיגול וצורה שהיא מספר 5. אם אתם זוכרים מה זה צורה מספר 5? זה צורה שהיא דומה קצת לגזר. אבל אנחנו לא עושים את זה ארוך מדי, אנחנו עושים רק בקצה, שתהיה רק בזנב של הברווז שלנו. וזהו. אז אני מאוד נהנתי, יודדי, היה כיף, נכון? נכון. גם הסיפור היה נחמד. אני מקווה מאוד שגם אתם נהנתם, וגם אתם תכינו בבית ברווז ואפרוח חמודים, ואני מאוד מאוד אשמח לראות אתכם גם בפרק הבא. להתראות כל הילדים! להתראות!